תראו מה קיבלנו, קופסה של ג'רמן בוקס, קנדי ג'רמן בוקס, נכון? כן. יא, מזמן לא קיבלנו, אז הם יצרו איתנו שוב קשר ושאלו אם אנחנו רוצים לעשות עוד סרטונים על הקופסה המדהימה שלהם, אנחנו ממש אוהבים אותה. והנה מה, הייתי שבאה להצטרף. נהיה לי משיקה. נתנה לך משיקה. הייתי, משיקה. לא רוצה? לא. הייתי בואי משיקה. רוצה לפתוח? כן, אני רוצה לפתוח הכל! לאט, לא לשבור, סוגה. אוקיי, כרגיל, אני לא אנסה לקרוא את זה, כי אני... דינקו-חם? היא תנסה לקרוא. אני פותח! פתח. מה זה, זה נראה כמו שוקולדים. זה דבר מגעיל, זה הקול שלי. אסור לך. אני שומר עלייך מהדברים המגעילים. וואו, יש פה הרבה דברים מגעילים. וואו, פתחתי את זה לרגע. איך פותחים את זה? יש לי מספריים, אתה רוצה? רגע, יש פה איזה מראה. תראה את השקית שאירו. לא, זה כבר נפש. את לא יכולה לאכול את זה, זה לא טעים. טעים מאוד. כן. טעם של גני בוקר. זה בצורת אותיות. כן. אותיות או? כן, אותיות. או לבבות. אותיות. היי. דווקא מזכיר לי משהו כזה שמחרים אצלנו בסופר. כן, נחמד, כן. בצורת דורימן. לא, דריימן. אני כל כך התרגעתי לקופסה הזאת. מה? יא, אבל אני שמח שלא מקבלים את הכל חודש. לא יכולתי לחיות כך יותר. היא מאוד טעימה. הבא, אני רוצה לנסות את זה. לא! את זה! לא! צריכים את זה. אוקיי. זה היץ... אני יכול לנסות לקרוא. אני רוצה את הממתק הזה. Hitch-schler. I'm so sorry. I can't read it. I'm trying, honestly. אוקיי, בוא ננסה את זה. אני רוצה להראות להם את החבילה, שתראו מה זה. אז אני רוצה לנסות את ההבה. כך, פתח. לא מייתי, לא מייתי. אסור לשוקולדים. יש פה כמה טעמים. את תקבלי את זה! טוב, אני אהיה טוב. הוא נראה כמו מקל כזה. מה זה אומר? אוי, אוי, זה חמוד. אני חושב שפה, שאחד, נבנתי, לא ידעתי שיהיה חמוד, שתאב שיהיה מתוק. לא. טעים? אחד זה מספיק לי. וואי, זה שאיר לי כל שנה. אני יכול לקטע תלמידים. יאללה שלי. יש עוד צבעים? אני רוצה לנסות תפוח ירוק. קיבלתי לימון. למתי? סוכריות טופי בצורת מקל, וואו. תפוח ירוק. מה, נעשה לימון? חמוד. אבל כיף. אוקיי. כן. לא למחוץ, כי אתה תערוס דרוי. לא, זה טנדר! אוקיי, חברת מילקה. מילקה אמור להיות טעם. אוקיי, בוא נפתח אותה. תביא לי חצי. לא. חמצן. קול שלי. יא, ביי. אני אחלק את זה. רק שתדעו, אנחנו לא אוכלים את הכל, נחלק את זה לחברים, תלמידים וכל זה. זה רול קייק. אוי, יפנים ימותו על זה, הם מתים על רול קייקס. אני אחלק את זה לחברים שלי, לצד הזה ולצד הזה. שני חברים. עוד קיים. לא, לא הולך לאף אחד. אומייגוד, זה מילקו? לא. העוגה כל כך רכה, לא יבשה, מגישים את הקרם נהדר והשוקולד חלב. נמס. אוקיי, זה לא היה סתם טעים, זה היה... טעים? חילקנו את זה לחברים! אני בוחר הבא! הוא מוחץ את הכל, הוא ישבור את העוגיות! קוראים לזה פריט קולה פלוס אורנג' יש בזה ויטמין C קולה ואורנג'? כן קולה,
אם זה קולה אורנג'. כן, ראיתי שכמה פעמים מוציא קולה בתמור, תפוז. או מיי. עוד, מה זה? זה נראה מה... זה סגור. יש לך. אז זה בא בחבילות כאלה, תראה להם איך זה בא. הנה, תראה להם. בא בחבילות כאלה מגניבות. זה שלך וזה שלי. תראה ככה יותר באמצע, לא בצל. כי תחשוב, אתה מסתכל על הסרטון ורואים את זה בצד כזה. אוקיי. קיבלנו משהו כזה פעם שעברה. אל תפתח אחד. לא נתחיל. כך. אני מתראה נייר על זה. זה כאילו קרמל. אבל פאפי. אבל עדין. והבטריה הולכת. אז נגמרה לנו בטריה, ועכשיו שמנו אותה שוב, אחרי שעתיים. והמוצר הבא זה... מה זה? זה... מאו... טרופיקל... בלוקס? בלוקס! כן. תראה את החבילה. הראיתי. תראה זה, הנה, ככה זה נראה. אוח, רגע! הנה. רון הזה. טרופיקל בלוקס. יש פה כמה קופסאות דווקא. אחד כזה. כל אחד בעיצוב של נקסה. זה טעם בננה? זה טעם בננה. נראה את הסרטון. על הסוף שיחתום בננה. יש אבטיח? טעם... לא יודע, מה זה? זה סוג של פרי. אננס? אננס וקוקוס. חנן, באחרון. לא, אין אבטיח, אבל יש סוג... דימון. וואו. בוא נפתח את זה. אני רוצה בננה. קחי בננה. רוצה קוקוס גם. קחי קוקוס. זה לא מסתיק, נכון? לא יודע. או, יש פה כמה. אז בתוך החבילה הארוכה הזאת, שמים עוד כמה קטנים, זה נראה כמו טופי. כן, טופי. לקחתי את הבננה, אוקיי. אוקיי. טופי רגיל. הקוקוס מסקרן אותי דווקא. טעים. טעים. רגע, בוא נסיים לאכול. יאה, אבא! עדיין יש לנו את הטופי בפה. זה טעים. וואו, זה היה טעים. בסוף זה היה מאוד טעים. ניק נק! דאבל קרונץ' פינאטס! אוקיי. כל זה שלי. וואו, זה ריח! זה בדיוק בנקודה של דברים שאני אוהב. יותר נכון, זה נגע בנקודה של רון, בדברים שהוא אוהב. זה טעים! קחי אחד בינתיים. יש לך את זה בפה? פייר את. מלוח! סוף סוף הביאה משהו מלוח. נטשה and Mark, these are great. Yes, savory snacks. איזה טעים, וואו. נחמד שהביאו משהו מלוח ולא מתוק הכל. זה מדהים. זה אני אחלק לחברים הכי טובים שלי. רק אחד. הבא! פריסן בלאטר. זה אומר בלאטר. זה אומר תפתח את זה. אוי, זה מגניב. יש דרך מגניבה לפתוח את זה. יש כאילו חץ כזה. ריח קוקוס טובה. תביא מהשבורים, הוא שבר את כל העוגיות. לא, אני לא. כן? אז מה זה? את שברת את זה. עוגיות פרחיות כאלה?
למצוות בפה, לא מרגישים חזק את הקוקוס. יש לי הרגשה שיש משהו כזה בארץ. זה טעם מאוד מוכר לי. זה הוגיה בטעם קוקוס. טעים. מה? אנחנו סיימנו את הכל. הקופסה נהדרת, באמת. חטיפים גרמנים פשוט טעים. מה הכי אהבת? לא יודע. לא יודע, אני אהבתי הכל. אהבתי את המילקי מאוד. ומה לא כל כך אהבת, נגיד? נראה לי הטופי. לא הטופי. זה כאילו... זה לא שלא אהבתי. אין משהו שלא אהבתי. כל היה טעים. כל היה מצוין. אכל לך בוטן. אוקיי חברים, סיימת? מצאת? אוקיי חברים, אני מקווה שנהנתם מהפתיחת קופסה של ג'רמן בוקס. יותר נכון, קנדי ג'רמן בוקס. קופסה טעימה מאוד, אנחנו מאוד מאוד אוהבים אותה. רון גם מאוד מאוד אוהב אותה. הקופסה הזאת לא תישאר בחיים הרבה זמן, אבל אנחנו נחלק לחברים, כי אנחנו לא אוכלים את זה לבד הכל, כי לא בריא. אוקיי חברים, סיימנו את הקופסה, הייתה נהדרת, הייתה טעימה מאוד, ורק שתדעו, יש הגרלה לקופסה המדהימה הזאת. אז הכישורים פה למטה, תיכנסו לכישור, תעשו משהו מבקשים מכם, ואחד מכם יכול לנצח בקופסה מדהימה הזאת. באמת, זה אחד הקופסאות האהובות עלינו. אחלה קופסה, מאוד טעים, זה כאילו... אתה בגרמניה, מטפס על הרים. מה הם עושים שם עוד? מטאו. יא. וזהו, בירה. גבינה, סוסיג'. אין לי מושג. אוקיי חברים, תודה רבה שצפיתם. אל תשכחו להיכנס להגרלה. אם אתם רוצים לשמור איתי קשר, יש קישורים פה למטה. זהו, ביי! 100%, מרשמלו, מרשמלו. לא, טעיתי. או, זה לא. טעיתי. בפנים יש ג'לי מרמלדה כזה. לא מילה. לא נעים. מתוק. טישו. נראה לי בשביל יש איזה מרמלדה בפנים ומרציפן ועוגיה רכה נראה לי. וואו, איזה מתוק.